בשילטון, ירדנו מגרינדלוולד, ועכשיו אנחנו ממשיכים למיורן, וממיורן מתחילים לעלות ברחבלים לשילטון, מסעדה מסתובבת, שרואים את כל האלפים, מ-360 מעלות. עשיתי ברטר, אין יותר שלג, קיבלו את קרני השמש, השלג יגיע בחורף לארץ. כן, אלו הם האלפים השוויצרים, באזור של הקנטון ברן. גם אינטרלאקן, אזור של אינטרלאקן, ועכשיו אנחנו נקבל כיסוי קל בתוך ענן, לעצוב עיניים ולחוות את צמר גפן, כל צמר גפן. אנחנו בשילטון, במסעדה שהיא מסתובבת 360 מעלות, וכך אנחנו יכולים גם לראות, גם לאכול, גם לדמיין. היכן שיש עננים, לדמיין. ומפעם לפעם תגיע לציפור, שהיא יודעת פה לחיות בגובה רב. צריך גם לשתות לחיים את הבירה של אינטרלאקן. כן, מה הביאו לנו? אני לא מבין בבירה.
אפשר לשתות. לא כדאי לשים משהו פה, כי אחר כך הוא יישאר שם ואני אעלם. תראו את המהירות, באיטיות באיטיות, באיטיות באיטיות, חולפים. בוקר טוב, השעה 5:30, אנחנו מתעוררים ומקשיבים לטבע, שומעים ציוצי הציפורים, גם את רחש הנחל.